3 קומות של קאנטרי קלאב מפואר, במיוחד בשבילכם. ברוכים הבאים לקרקלה. חדר הכושר המיוחד בגודלו ובהשקעתו בארץ, המשתרע על שטח של 2,100 מטרים, הממוקם בכפר יסיף. במקום קיימת הפרדה לנשים בלבד, הן בחדר הכושר והן באזורי המלתחות, חדרי ההלבשה, הסאונה היבשה והרטובה, כולל בחדר הטיפולים והמסאז'ים. כמו כן, אצלנו בקרקלה תמצאו מכון כושר לכלל האוכלוסייה. המתחם מצויד במכשור החדיש והיוקרתי ביותר, בעיצוב מודרני ואסתטי, בחניה פרטית ללקוחותינו בצמוד לבניין. אולם הרצאות, אולמות לחוגים, ספינינג, דנס, זומבה, יוגה ועוד. וחנות לעיצוב תכשיטים וקישוט לבגד של המעצבת רולה ג'ריאס. קאנטרי פועל לשיפור ושדרוג חייהם של לקוחותינו, תוך הענקת סיפוק מקיף, הן מבחינה גופנית והן מבחינה נפשית. אנו מאמינים שלכל לקוח מגיע טיפול ויחס אחד על אחד, מהשורה הראשונה. זאת על ידי שילוב נכון של אימון, הדרכה, תזונה, עיצוב ורפואה משלימה. אנו מאמינים שעלינו להוות מקור משיכה ללקוחות, לצוות המאמנים המקצועיים, לצוות המטפלים והמרצים. ביחד נמשיך להשקיע ולהתקדם למצוינות. ספא יוקרתי עם 2 חדרי טיפולים ומסאז'ים מקצועיים לנשים וגברים בהפרדה מלאה. בקפיטריה תוכלו ליהנות מתפריט מיוחד שכולל 100% של אוכל בריא וחלבונים מכל הסוגים, משקאות 100% טבעיים ומרפסת ענקית לישיבה שקטה ומרגיעה. בואו אלינו לקרקלה וגם אתם תהנו מחוויה איכותית לחיים בריאים.